התוכנית הכלכלית. התוכנית הכלכלית. כמה דברים אנחנו דוחים פשוט בגלל דבר אחד, תורים. הנה זה אפילו יצא חרוז. יכול להיות שיש איזשהו אור בקצה התור, ואנחנו על קו הטלפון עם יזם משותף ומנכ"ל סקיפר, האפליקציה החדשה שחוסרת לנו את כל התורים. אלון שוורצמן, ערב טוב. ערב טוב. אז תגיד לי, איך זה עובד? מה, זה לא עומד בתור במקומנו? האמת שכן, אני אתן קצת רקע, אנחנו חיים, כמו שאמרת, בקצב חיים מאוד מטורף, נמצאים בריצה מתמדת כל הזמן, וגילינו שהזמן הוא הנכס הכי יקר והקריטי לנו, מה שאין לנו זמן לבזבז. מסתבר שאדם ממוצע עומד בתור ומבזבז זמן בהמתנה יותר משנת אדם במהלך חייו. וכמו שאמרת, הפתרון שלנו הוא מאוד פשוט. מה שאנחנו מציעים עם סקיפר זה שאנחנו נמתין בתור עבורך ונודיע לך כשהתור מתקרב. זאת אומרת, נודיע לך מתי להגיע בעצם. אנחנו עושים את זה כמובן באמצעים טכנולוגיים, בין השאר באפליקציות, בהודעות SMS. אתה יכול לראות כלקוח בדיוק את מצב תורך, אנחנו נעדכן אותך, ותוכל לנצל את הזמן הזה לעשות דברים הרבה יותר מעניינים וחשובים. במילים אחרות, כמו אותו אחד שעומד בחנייה שהתפנתה ושומר אותה עד שאתה תגיע עם המכונית, כך אנחנו רואים את האפליקציה הזאת, כאשר טכנולוגית איך היא עובדת? בעצם המקומות שאנחנו עובדים איתם מנהלים רשימות המתנה. התורים הם נמצאים בכל מקום, דרך אגב, בכל שנייה נתונה, בין אם זה בקופות חולים, בתי מרקחת, מרפאות, לא יודע, כשאני קובע תור לספר או לרופא של הבנים שלי, אני מגיע, שקבעתי לשעה 5, אבל אני צריך לחכות עד 6:30, כי יש עיכובים. זה תור, אני יושב עם אנשים חולים בחדר המתנה, אצל הקוסמטיקאית, אנחנו עובדים עם הרבה מסעדות פופולריות שיש אצלם המתנה בסופי שבוע, ברשתות אופנה, וכמובן במשרדי ממשלה ובדואר, ששם זה ממש נורא. אבל מה עושים למשל במקומות בהם התורים מעצבנים, אבל לא תמיד ניתנים לשליטה, כמו למשל בקופה, למשל בצרכניה? בעצם הרעיון הוא שלאחר שנרשמת ברשימת ההמתנה, אתה מקבל מאיתנו הודעה שאתה בתור, מספרך ככה וככה. אם אתה בצרכניה, למשל, בדוגמה שנתת, אתה יכול להמשיך לערוך קניות, אתה רואה בזמן אמת איך התור שלך מתקדם, בלי לעמוד צמוד למעדניה, או במקרה של הדואר, אתה לא חייב להיות בתוך הסניף, אוקיי? אתה לא חייב להיות באזור ההמתנה. אתה יכול אפילו להיות בבית, חלק ובלבד שאני יכול להעריך מה משך הזמן שלוקח לי להגיע לתור שאוטוטו מגיע המיקום שלי אליו. תגיד לי, הסיפור הזה כבר עובד? בהחלט, אנחנו גאים בכך שמאז שהשקנו את המערכת לפני כשנה וחצי, כבר ניהלנו 39 שנות המתנה של אדם בתורים שמנוהלים על ידי סקיפר. ש39 השנים הללו מתפרסות על פני כמה ממתינים? בעצם כבר 1,000,000 אנשים בישראל עמדו בתור בעסקים שמשתמשים בסקיפר ונהנו מהשירות. חלקם השתמשו באפליקציה, יש אפליקציה שנקראת סקיפר ללקוח. הם מורידים, הם רואים את מספרם בתור, יכולים לבדוק בזמן אמת בלייב איך התור מתקדם ולקבל התראה שתורה מגיע. ויש כאלה שמקבלים עדכונים ב-SMS. בעצם, אם אני אוסיף על זה, יש בתורים הרבה פסיכולוגיה. להמתין בתור ולהמתין לקבלת שירות או כניסה לעסק, זה חוויה מאוד מתסכלת ומעצבנת. הזמן עובר מאוד לאט, והכי מרגיז שיכולתי לעשות דברים אחרים. אני מאוד לחוץ ועסוק, ויש לי כל כך הרבה להספיק, ולא רוצה לבזבז את הזמן שלי. ויש דרך אגב סרטונים באינטרנט על דחיפות וכעס, ועצבים בתורים, אנשים רבים. זה הדבר הכי גרוע גם לעסק וגם כמובן ללקוח. מחקרים מראים בעצם שיש משהו שנקרא תפיסת זמן המתנה. כשתפיסת זמן ההמתנה היא 0, הלקוח, סביעות הרצון ללקוח מאוד עולה, והסיכוי שלו לנטוש את התור היא יורדת בצורה דרסטית. מה זה תפיסת זמן המתנה 0? תוך כדי השעה המתנה אני עושה פשוט דברים אחרים. אני לא מרגיש בעצם שאני בתור. אמנם אני נמצא בתור, התור שלי מתקדם, אבל בינתיים אני יכול להיות בית, לשתות קפה, לעשות סידורים או לערוך קניות. בקיצור, העתיד כבר כאן, ובלי תורים זה אפילו מגיע עוד יותר מהר. אלון שוורצמן, סקיפר, תודה רבה. תודה רבה ולהתראות. ערב טוב. התוכנית הכלכלית.